שלום, ברוכים הבאים לסרטון הראשון שלנו בערוץ. אני דורי. ואני אושר. ואנחנו משחקים DC Universe. טוב, אני אתחיל לעצב את השחקן שלי. כן. דורי תעשה שיתוף. אמרתי לך, זה תוקע לי את המחשב. אז? מה אז? טוב, אני אעשה את זה. Select Exabyte download type. Create a custom configuration or אני אנמיך טיפה את ה-DC Universe. זה חזק. אוקיי. קוסטיום. אושר, מה אתה רוצה, שנהיה רעים או heroes או villains? אני יותר מתחבר להירוס ב-DC. מה? אני יותר מתחבר להירוס. טוב, כאילו, בכללי, אבל אני חושב ההירוס יותר מגניבים. בכללי, מבחינת כוחות וזה, אני לא... טוב, אז... אולי מגניטו וזה. אז נשים heroes. ייי. אוקיי, עכשיו אני בוחר מה תהיה כאילו התנוחה שלו. נעשה כזה. טוב, מי אתה רוצה שיהיה המנטור שלנו? המנטור שלנו וונדר וומן, סופרמן או בטמן? עדיף סופרמן. לא בטמן? סופרמן. אוקיי. טוב, אני אבחר כוח. איזה כוחות יש? nature, sorcery, mental, ice, fire, gadgets, וכל השאר זה חסום. וואי, גאדג'ט נראה לי מגניב. אז אתה תהיה הגאדג'ט, טוב? אני אשאיר לך את הגאדג'ט. נראה לי אני אקח אייס, אני רוצה להיות כמו סופרמן. אז אני אקח אייס ואני אקח פלייט. יש פלייט, יש אקרובטיקס ויש סופר ספיד. כמה אתה יכול לבחור? אחד מכל דבר. יש עכשיו כוח, או תעופה, או ריצה או אקרובטיקס, שהוא יכול לטפס על קירות, הוא רץ די מהר והוא יכול לדעות. או סופר ספיד. אולי סופר ספיד יכול להיות. אני כך נראה לי, אני הייתי מעדיף פלייט כדי שיהיה כמו סופרמן, אבל לא, אתה תבחר מה שבא לך. אני כך נראה לי שאני אקח אקרובטיקס. כי הוא גם רץ די מהר, הוא גם דואב, הוא גם יכול לטפס על קירות. אוקיי, זה יכול להיות. אז אם כבר, אז אני גם אחליף, אני לא רוצה את האייס. ניקח, המנטל נראה מגניב, אבל אני מתלבט בין מנטל לסורסרי. בוא נראה, סורסרי, revive your aliens with a wise bird. מה? דורי, תגיד לצופים מה זה מי שלא יודע מה זה, אוקיי? אז תסביר. זה מה שאני עושה. revive your aliens with a whispered incension or some... אין לי מושג מה זה אומר. Power selection determines your combat strategy and rule in groups. טוב, אין לי מושג מה זה אומר. לא, אבל התכוונתי בזה שתפרט להם איזה כוח מה ודברים כאלה, אתה יודע, שיותר... זה גם את זה, אני לא יודע מה זה sorcery. מה? אני לא יודע מה זה sorcery ומנטל. nature זה טבע, sorcery אין לי מושג, mental אולי זה קריאת מחשבות. אלק, אני מתלבט בין מנטל לסורסרי. לא, זה פשוט איך שזה נראה, זה נראה מגניב. מראים לך שם איזה, פשוט אני לא רואה. כן, mental זה סוג של קריאת מחשבות, אם אני לא טועה. ice זה קרח, fire זה אש, gadgets זה gadgets. פספוסי ירוץ, סתם. אני מתלבט בין sorcery למנטל. מנטל נתלך. רגע, מה זה הסורסרי הזה? מה מראים לך שם? מראים איזה משהו אדום כזה, עם כל מיני כוכבים. לא אומר לי כלום. אני אקח מנטל. יש מנטל.
ואקרובטיקס. אוקיי, אני אגיד לך. דורי, אולי באמת תעשה שיתוף מסך, גם אני רוצה להיות איתכם. טוב, אני אעשה שיתוף מסך, אבל אם זה... טוב, נראה איך זה יעבוד. אם זה יעשה משהו וזה יהיה איתי, אז אני אוציא את זה. בוא נראה. Handblaze. לא, זה כבר יותר איתי. אני מעדיף שלא, אני לא רוצה שזה יקרוס לי, כי המשחק הזה יכול לקרוס כל רגע. בסדר. טוב, יש Handblast, One-Handed, Staff. איזה מגניב זה הסטאף. Dual Wild, Two-Handed. רגע, מה זה מוריד לך שם? טוב, Handblast זה עכשיו אני בוחר נשק, כאילו, איזה נשק יהיה לי. Handblast זה כאילו, שזה מוציא, זה רק הידיים. One-Handed זה חרב עם יד, מין, אני לא יודע איך קוראים לזה, זה לא ממש חרב, זה קלשון, כן, קלשון, גרזן, סליחה. סטאף זה... סטאף זה המקל כמו של מייקלאנג'לו, מייקלאנג'לו נראה לי. לא, סליחה, דונטלו, לא מייקלאנג'לו. כן, אוקיי, המקל הזה. דול ווילד זה שתי חרבות, Two-Handed זה פטיש ענק. רגע, מראים לך שם איך זה נראה בכלל? כן. יש, אבל הם רואים את זה. כן, מרטיאל ארט, שזה מין שתי סכינים הענקיות שהוא מחזיק בכל יד אחת. דול פיסטול. בואו. בוא נלך למשחק כבר. אני אקח את הבואו. טוב, עיצוב שלו לא ממש אכפת לי. נעשה next. yes. נעשה לו אולי מסכה, סקין. אני אעשה אותו נמר, או ליון, או טייגר. אני הולך לעשות אותו ככה. hair. טוב. נראה לי שאני אשאיר אותו ככה. ואני אקרא לו בשם של הערוץ שלי ושל אח שלי. ונעשה פיניש. יס. כבר לקחו את השם הזה. אז אני אקח שם. איזה שם אני אקח? דושרמן. רגע. מי שלא יודע, דושר זה לקוח מהשם של הערוץ שלנו. אני עוד פעם מזכיר לכם, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב, תעשו סאבסקרייב. אנחנו, לפי מה שצפוי, אנחנו עומדים להראות פה סרטונים שקצת יותר יעניינו אתכם. אנחנו יודעים עכשיו שזה קצת חלש, אבל אנחנו נשפר את זה. כן, אנחנו עכשיו, כאילו, שנינו משפרים מחשבים, כאילו... אז גם נוכל משחקים ויעבדו יותר טוב, אז גם נוכל יהיה לנו יותר אפשרויות לציין לכם כל מיני דברים. וגם תעשו סאבסקרייב ולייקים, ותשתדלו לעקוב אחרינו, כי אני לא בטוח שנעשה בהמשך סרטונים יותר טובים. כן, אולי בהמשך גם, כאילו, נעשה לא רק דברים כאלה, אולי אתגרים וכל מיני דברים כאלה, לא רק סרטונים שאנחנו משחקים. כן, כמו שאתם רואים כבר, אנחנו עושים סרטונים על מה שאתם כותבים, כאילו מה שאתם רוצים. כבר כתבו לנו על... כבר ראיתי שכתבו לנו שם כבר על... שאני אעשה על מיינקראפט ועל קיוב וורד. אני די בטוח שנעשה על קיוב וורד בהמשך וגם על מיינקראפט. מיינקראפט, כן, נראה לי שכן. וזהו, תרשמו לנו.
ואנחנו נשתדל לענות. וגם לעשות את הסרטון שאתם רוצים. כל שאלה שאתם רוצים לשאול, כל דבר שאתם רוצים להציע, אתם יכולים לכתוב בתגובות, אנחנו נענה לכם. אם יש בעיה או כל דבר שאתם רוצים להגיד לנו, אתם יכולים לשלוח לנו מייל פרטי. והמייל שלנו מופיע במידע על הערוץ, אז אתם יכולים לקחת אותו ואתם יודעים, לשלוח. וזהו, יאללה, בואו נתחיל. כן, אנחנו בסרטון, נראה לי שכבר הבנו את הקטע, הם השתלטו על העולם, הטובים באו להציל. כן, סיפור רקע כזה, לא כל כך מעניין. יופי, עכשיו בואו נעבור לגיימינג, ודורי עכשיו מתחיל, לפי מה שאני יודע, אני לא רואה כלום. כן. דורי. טוב, נו, אני אנסה שוב. טקס. כן, זה תוקע את המשחק, אני לא יכול. יוס. יכול להיות שזה סתם פוקסים האמת, לא? זה לא פוקסים, זה פשוט שאמר, אני צריך... מה אני אעשה? אבל אתה יודע מה, יותר מעצמי, אני תמיד אתפס במקומות הלא טובים, זה תמיד כזה כשאתה מסך, נתפס לי מסך שחור, באמת. אני לא יכול להראות. כשנשדרג את המחשבים אז נשדרג. אתה תשדרג, אני אעשה פירמוט. אתה תשדרג, אני אעשה פירמוט. גם אני עושה פירמוט, באמת. נו. בואו נראה עכשיו. או יא. איך רצים? יש לי כבר כמעט 50% דורי. מעולה. אולי כבר מחר נצלם סרטון ששנינו משחקים. איזה מטומטם זה להוריד את זה עכשיו. מחר אתה עושה פירמוט למחשב. אז תפסיק את ההורדה, אוקיי? כן, תפסיק את זה. האירוני. טוב, לא באמת, עד 50%, אני נזכר שאני כבר פתר את המחשב. וואי. מי שבאמת רוצה להוריד את המשחק הזה, אז אל תתייאשו בקטע הזה שכמה זמן לוקח לזה, אני גם... כן, אפשר לשחק, אפילו אתם יכולים להשאיר את המחשב דלוק לאיזה... כן, שעה וחצי. כן, אבל אנחנו מציעים לכם כאילו לסגור את כל מה שזולל לכם אינטרנט ודברים כאלה, כי זה יכול פשוט להט לכם את העבודה. פשוט תסגרו הכל. או לפחות תשתדלו. סקייפ, אינטרנט. עד שיסתיים, זה ממש משחק טוב, אני לא ממש מכיר אותו, אבל דורי יכול לספר לכם עליו. כן, שיחקתי בו מזמן, ואני זוכר שהוא משחק מאוד מאוד טוב. חברים שלי הציעו לי לא מזמן לשחק איתם ביחד. אם אתם מכירים עוד משחקים של מולטיפלייר שממש טובים שאני ואושר נוכל לשחק, אז תרשמו לנו, ואנחנו נשתדל לפי גם מה שאנחנו יכולים, וגם לפי תנאי המחשב שלנו, לפי מה שאנחנו יכולים כאילו להכיל. וזהו, אנחנו נשתדל. תזכרו שאנחנו לא בני 20, זה לא שאנחנו קונים את המחשב. במחשבים. וזה גם אנחנו לא אין לנו ממש את המחשבים של הגיימינג, יש לנו מחשבים סבירים, אנחנו נוכל לי בטוח להכיל את רוב המשחקים אם אני לא טועה, אבל כאילו להיות עדינים בקטע הזה. כן, לא להביא לנו נגיד משחקים שזוללים. אבל האמת, אתם יכולים להבין, כאילו תרשמו מה שאתם עושים, אבל פשוט אנחנו פשוט נוכל להגיד לכם אם זה טוב לנו או לא, אוקיי? וזהו. לא נמשוך את זה יותר מדי אם רואים, אני מנחה שדורי עכשיו באמצע משחק או משהו כזה. כן. אתה מנחש טוב. נכון? כן. טוב, אני אעצור את זה. לא! אוי, יש לי טלקינזיס. מה זה טלקינזיס? אתה לא יודע מה זה טלקינזיס? לא. אתה יודע מה זה טלקינזיס, אולי שכחת מה זה טלקינזיס.
אוקיי, אז תסביר לי. זה שאפשר עם כוח המחשבה להרים דברים ולהזיז אותם. אוקיי. נכון, דיברנו על זה בתחילת הספר. טוב, נו באמת, וואי, זה זמן לי את כל הנפח, טוב. יואו, איזה מגניב זה. אני עכשיו נזכרתי שפעם היה לי את המשחק הזה עם הכוח הזה, עם הטלקינזיס. מותיקי הזריקה. מסמכים ציבוריים. בום, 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 יאללה, בוא נרים. אין לי את זה. טלקינזיס. בום, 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 בום. מה זה מיינר דמג'? זה סופר דמג'. Get past patrols. וואי, אני ממש בפוקוס היום. פאק. דורי. למה? אני בורח מהם. אוקיי, דורי. מה? אני נראה לי אאלץ לעזוב אותנו את ה... אתה יודע. סרטון. כן, אני מצליח לעזוב. למה? כן, אני... אם אתם מתבאסים, אז תודה, אתם מחמיאים. אתם יכולים לכתוב בתגובות. סתם. טוב, באמת ש... אוקיי, אז די בטוח שאני אשתתף בסרטון הבא, דורי בינתיים יעשה לכם את כל הקטע הזה, מה שהוא עושה שם. כן, כל הקטע של ההתחלה שזה... כן, כל הקטע הזה של המשחק הזה, כל הקטע של הסרטון בקיצור. אז... לא, פשוט אתה לא מכיר את המשחק, אבל בהתחלה זה סתם סינגל פלייר מעצבן, אז אני פשוט אעבור את ההתחלה. אוקיי, נגיד שראיתי אותו פעם, אוקיי, אני זמן. טוב, אז דורי, אני רואה אותך, תתקשר יותר מאוחר, בסדר? אוקיי. טוב, יאללה, ביי כולם. ועוד פעם אני מזכיר, סובסקרייב, לייק וביי. אוקיי, נשארנו לבד. אושר נטש אותנו. כן. טוב. בום. אי. אי. אולדי. מגניב. איזה מגניב שפתאום יש שקט. בסה. האמת זה לא מגניב. נעשה טאב. אני לא יכול לעשות לוק טארגט. לוק טארגט. להרוג. מורידים אותי. וואו. אני מקווה שאני לא אמות. בוא נשתמש בטלקינזיס. או יופי, סוף סוף. טלקינזיס. יופי, ובום בום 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 בום. יופי. אוקיי,
וואו, הרגתי אותו בשנייה. יופי. וואו. נו. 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 יאללה, להרוס. איפה הוא? יאללה, בום, בום, בום. יש. ובום. נו. יאללה, בום. אוקיי. Okay. Acrobatics. Basta. Weapons. Bow. Okay. נעשה את זה. מגניב. לא זכרתי שיש את זה. טוב. יופי. סוף סוף. יופי. וואו, איזה מעצבן זה, כמה חיילים הם מביאים. איך הוא נראה הגדול הזה?
יופי. לתקוף, לתקוף. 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 יופי. הורדתי אותו בפעם אחת. בום. בום. יופי. סוף סוף. H לא. איך נכנסים לזה? אוקיי. I? כן, I. נשים כפפות. מה זה? צ'סט. הנה צ'סט. רגליים. חגורה. וזה אי אפשר באמת מה... אין באמת מה לעשות עם זה. למכור. יש. גם עם זה אין מה לעשות. יש. זה, אם אני לא טועה, שמים פה. לא. יופי. כן, הנה. טוב, אוקיי, אני צריך ללכת לפה. וואו. אוי, אני שונא אותו. כל כך שונא אותו. איך אני יורד מפה? F? נו. Boom. בום. זוז לצד. יש. סופרמן מגיע. סופרמן. מה קורה סופרמן?
וואו. כמה יש פה? נו, נמשיך. מתי זה ייגמר? אנחנו מנצחים. סוף סוף. נו. זה מזכיר לי את הנקמים רק ביותר משעמם. אוקיי. סוף סוף. יופי. אוקיי, אין לי בעיה. I'm escaped. טוב, זה בטח אומר שבריניאק נכשל. תפסו את בטח את לקס לוטור, כן. נכשל, מה זה? למה אנשים הפכו לרעים? זה ברור שזה משהו כזה יקרה. טוב. אני מנחש שעכשיו הולך להתחיל האונליין. כן, לקסלי. אבל סופרמן ניצח אותו. כן. בואו נצא החוצה ואני אראה לכם למה בחרתי דווקא את האקרובט. זה כל כך מגניב. וואו, אני אוהב אותו. זה רובין, אבל בתחפושת של נייט וולף. טוב. תראו. בום. איפה הקטע של הדאייה? הנה הקטע של הדאייה. רגע, זה היה בטעות. לא בא לי להתעסק עם רעים. רגע. תראו איך הוא מטפס. פשוט תופס את המגדל בידיים שלו. הנה דאייה. אני זוכר שגם יש איזה קטע כזה שאפשר לקנות בית אחרי זה. במשחק. ואני אעזור להם קצת. טוב, אז זה בעצם המשחק, זה המולטיפלייר. כן, אחרי שנפרמט את המחשבים, יהיה יותר קל, יהיה יותר מהיר, ונוכל לשחק ביחד במולטיפלייר. כן. טוב, אני אלך מפה. טוב, אז אנחנו נסיים את הסרטון כאן.
סיימנו את המשימות של הסינגל פלייר, עברנו למולטיפלייר. סופרמן. זה לא סופרמן. בהמשך נעשה משימות עם אושר. יכול להיות שגם נצלם אותו עושה את המשימות האלה, אבל נראה לי שזה יהיה משעמם יותר מדי, אז כן, מספיק שאני עשיתי את המשימות האלה. אולי רק נראה את הבחירה שאושר עשה, של כל איך קוראים לזה? של כל היכולות שהוא בחר והנשקים. תראו איזה אנחנו לעומת אחרים. טוב, אז זה הסרטון. תעשו לייק, סאבסקרייב, שייר, ספרו לחברים שלכם, ואנחנו ניפגש בפרק הבא של דושר גיימינג אייל.